סימן תוף קוף חוף זין, סעיף א', יום טב שחליויס בערב שבס, לא יבשל בתחילו לצורך שבס בגדרו בפני עצמו, אבל מבשלו כמה קדרויס ליום טב, ועם אוי סיר, אוי סיר לשבס. ועל ידי עירוב, על ידי עירוב תפשילין, מבשל בתחילו לשבס. הביור הלוכי כאן מעריך בעניין של בישול והחונם יום טב לשבס, והוא מביא שאפילו למאן דאמר שאסור מדאורייתא להכין ולבשל מיום טב לשבס, אז לכאורה, לשיטתו, איך מועיל העירוב תבשילין להתיר איסור דאורייתא של החונה ובישול מיום טב לשבס? התשובה היא שגם למאן דאמר שבישול והחונה מיום טב לשבס אסורים מדאורייתא, אבל יש אויל, אויל ואילו מכלילי אורחים וחוזי להו, לכן לא נחשב הבישול וההכנה לצורך שבס, אלא הבישול וההכנה נחשבים לצורך יום טב, אויל ואילו מכלילי אורחים. נמצא שמדאורייתא כאשר הוא מכין ומבשל מיום טב לשבס, אין בזה איסור מטעם אויל. ומכיוון שאין בזה איסור מדאורייתא, מועיל עירוב תבשילין. לפי הטעם הזה, שכל מה שהעירוב מועיל זה מטעם אויל, בחיי גבנה שאין אויל, כגון ביום טב סמוך לחשיכו, שלא מצוי שיבואו אז אורחים, אסור לו לבשל ולהכין אז מיום טב לשבס. שיטה נוספת, מביא הביור הלוכה בשם הרצבו, שגם למאן דאמר שאסור מדאורייתא להכין מיום טב לשבס, בישול לא נחשב להכונה. החונה שייכת רק כאשר הוא יוצר דבר חדש, אבל בבישול, שזה רק תיקון אויכלים באלמה, אין בזה איסור של החונה. משום האיסור של הבישול עצמו, עצם מה שהוא עושה ביום טב מלוכה לשבס, קי מילון כרב חיסדא שמלוכת שבס נעשים ביום טב, רק יש בזה בעיה של החונה. אבל החונה שייכת רק כאשר הוא יוצר דבר חדש, ולא בבישול שזה רק תיקון של דבר קיים. אז מדאורייתא אין בזה בעיה, כי זה רק תיקון אויכלין באלמה, לכן מועיל עירוב תבשילין. שיטה נוספת, מביא הביור הלוכה שפוסקים כמו רב חיסדא. רב חיסדא סובר שמלוכת שבס נעשים ביום טב מדאורייתא, ולכן אין בזה בעיה. וכמובן שלפי זה גם סמוך לחשיכו מותר, כי לא צריך להגיע לאויל. למה לא צריך להגיע לאויל? או משום שפוסקים כמו רב חיסדא שצורכי שבס נעשים ביום טב, או משום שבישול לא נחשב לאחרונה. נקרא הלאה, ועל ידי עירוב מבשל בתחילו לשבס, פירוש עניין העירוב שיבשל ויופה מיום טב לשבס עם מה שבישל ואפה כבר מערב יום טב לשם שבס, ונמצא שלא התחיל מלוכה ביום טב אלא גמר אותה, ומותר להניח עירוב זה אפילו סופק חשיכו. מותר להניח עירוב תבשילין אפילו בסופק חשיכו. נראה את העניין במשנה ברורה. אומר המשנה ברורה, ספקות נא לף יום טב שחל ליויס בערב שבס. אז מה כתוב? שאסור לבשל מיום טב לצורך שבס לכתחילה, אלא אם אוי סיר אוי סיר, יבשל לצורך יום טב, אם אוי סיר לשבס אוי סיר. אומר המשנה ברורה, ואין אף כמיני בין יום טוב ראשון ביום טוב שני של גולויס, שאם חל יום טוב שני של גולויס בערב שבס, גם כן אסור לבשל לשבת, אם לא על ידי עירוב שיערב מערב יום טוב או ראשון. גם אם חל יום טוב שני ביום שישי, אסור גם לבשל מיום טוב שני לשבס, אלא אם כן הוא עשה עירוב תבשילין מערב יום טב. כמה קדירויס ליום טב עם אויסיר, ואפילו נתוותר קדירה שלימה כולה, גם הדין הוא שמותר, לא רק אם הוא התחיל לאכול מהקדירה ביום טב ונשאר חלק מהקדירה לשבס שמותר, אלא גם אם נשאר קדירה שלימה, כיוון שמתחיל חושב שיצטרך ליום טב, אז הדין הוא שזה מותר, כי זה נעשה לצורך יום טב, ובלבד שלא יערים בו זה, וכמבוע בסעיף חוף דלת עין שום. ועל ידי עירוב מבשל בתחילו, כוסבו הפויסקים, דאתר העירוב הוא אף למאן דאמר דמלכת שבס אי נעשים ביום טב מדאורייתא,
מדאורייתא יש איסור לבשל מיום טב לשבת, אז גם לפי שיטתו על ידי עירוב מותר לכתחילה. מכל מקוי מהני העירוב, ומכל מקוי אין כאן אלו איסור מדברי סופרים? למה יש בזה רק איסור מדברי סופרים ולא מדאורייתא? דמדאורייתא אמרינן אויל ואיקלו ואילו מיקלה לאורחים וחוזילה ליום טב גופה, אם כן אין אויסה איסור בוזה. מדאורייתא הוא לא עושה בזה איסור, אף על פי שבאמס אסור להכין מדאורייתא ליום טב לשבס, בכל זאת יש סבור של אויל, והאויל אומר לי שהוא עשה את זה בעצם בשביל יום טב. אז מכיוון שהאיסור כאן הוא לא מדאורייתא, רק מדרבנן נאסרו, ובשביל שבס שהוא שעשה דחק, התירו על ידי עירוב, שנחשב בזה כאילו כבר התחיל להכין מערב יום טב לשבס, רק שגוימר ביום טב הוא כדי לקמי בהגוי. וקוסבו אחרוינים דה ביום טב שחליוס בערב שבס יזוהר לאקדים אחונס מהחולוב לשבס בכדי שיגמר מלאכתו בעוד יום גדול. דה סומוך לחשיכו בזמן דה לא ישייך שיצטרך לו ביום טב גופה, אלו יש כאן לא סדה מלוכה דה אירייסה. מכיוון שכל הסיבה שעירוב תפשילין מועיל רק מחמת אויל, אז לכן יזהר להכין מיום טב לשבס גם כאשר הוא עשה עירוב תפשילין בויד היום גודוי, כיוון שלקראת שבס ביום טב סומוך לחשיכו אין כאן תסברה של אויל, ולכן יש כאן חשש של איסור דאורייתא, ולזה עירוב תפשילין לא מועיל. וקוסבו דמיתם זה נוהגו להקדים תפילת ערביס בליל שבס כשחל סומוך ליום טב, כדי שלא יסעחר מלכס בישולוי ביום טב עד סומוך לחשיכו. מטעם זה נהגו להתפלל תפילה סמייריב ביום טב שחל בערב שבס, נהגו להקדים ולהתפלל תפילה סמייריב כדי שלא יבוא לעשות אז מלוכס, ואין כדי שלא יבוא להכין אז מיום טב לשבס. ואין בביור הלוכת דבישה סדחק יש להקל ביום טב שני שחל בערב שבס, אם נסעחר בישולוי לשבס עד סומוך לשבס. למה? איך אפשר להקל? אז מסתומק כי סומכים על השיטות שסוברות שמדאורייתא אין איסור להכין צורקי שבס ביום טב, ואף ביום טוב ראשון אפשר דיש לאוכל בשעת הדחק, ולכתחילה בוודאי צורך להיזהר בזה, ובפרט ביום טוב ראשון שהוא דאורייתא. אפילו סופק חשיכו, בסופק חשיכו מותר לעשות עירובי תבשילין, אומר המשנה ברורה סעיפקות נדלד, זמן סופק חשיכו נסבר בסימן ריש סמך א', הוא מבואר שם, דקשנירים ג' כוכבים בינונים ובדאי לילו, וסופק חשיכו זה לפני שנירים ג' כוכבים בינונים, ואז אפשר לעשות עירובי תבשילין אף על פי שזה כבר סופק שבס. וקוסבו אחרוינים דם קיבל עליו יום טב באמיר הסבורכו, שוב אין יכול לערב, דקבולס יום טב נחשב הזמן כיום טב, בזה שהוא קיבל על עצמו יום טב זה נחשב כמו יום טב וכבר לא מועיל עירוב תפשילין, ודווקא בקבולס בורכו שהוא קבולס ציבור, ואף אם הוא לא אמר בורכו, בכל זאת כיוון שהציבור אמרו בורכו נגרר אחר הציבור, והוא כבר לא יכול לערב עירוב תפשילין כי כבר חל עליו יום טב. אבל קבולס עצמו, אף שקיבל בפירוש, אפשר דלוי מעני לעניין זה, ויוכל עדיין לערב עירוב תבשילין, אם עוד לא יחשיכו. ובשעה סדחק, אף אחר בורכו, כל זמן שלא יספל אלו הציבור מייריב, יוכל לערב אם לא יחושכו עדיין. אם בוא להספל אל מנחה, ונזכר שלא יוסו עירוב תבשילין, ואם יחזור לבייסוי לערב יאחר זמן המנחה, אז מה יעשה? האם יתפלל מנחה או יעשה עירוב תפשילין? אי אפשר לקיים שניהם. אומר המשנה ברורה יספל אל מנחה, ולעניין עירוב יקנה קמחוי לאחרים, ואז הוא יכול לבשל ולהכין מיום טב לשבס. ומי הוא אם יוכל לעשו עירוב על ידי שליח, ישלח שליח לעשו עירובוי קודם שיספל אל מנחה. אם יש לו אפשרות לעשות על ידי שליח עירובי תפשילין, בוודאי שאוכי שפיר תפי, אבל אם אין לו אפשרות על ידי שליח, יתפלל מנחה ויקנה קמחוי לאחרים, ואז מותר לו להכין ולבשל מיום טב לשבס, גם אם הוא לא עשה עירוב תפשילין. על מה שכתוב כאן במשנה ברורה, שבקבולס יום טב של ציבור, אז הוא נגרר אחרי הציבור, גם אם הוא עצמו לא קיבל, ואז הדין הוא שהוא כבר לא יכול לערב עירוב תבשילין, אז יש כאן בביאור הלוכה מה הדין לגבי נושים אם הם הדליקו נרויס, אם הדליקו נרויס של יום טב, האם זה נחשב של קבולה, האם זה נחשב כקבולס יום טב של ציבור, מכיוון שככה מנהג,
או אולי מכיוון שלא מדליקים כולם ביום טב בשעה אחת, אז זה לא נחשב שהם מקבלים על עצמם שבס בזה, זה לא נחשב שהם מקבלים על עצמם יום טב בזה. ויש לו דין כמו איש שמדליק שלא מקבל שבס בעד לו כוסוי. גם אם נאמר שאישה דרכה לקבל גם ביום טב, בעד לו כסנאוס היא מקבלת על עצמה את היום טב, בכל זאת זה רק נחשב כמו קבולס יום טב של יוחד, יויין בביור הלוכה.